דיקור סיני, או אקופונקטורה. רובנו מכירים את זה בהקשר של בני אדם, אבל מסתבר שיותר ויותר בעלי חיים, מכלבים וחתולים ועד סוסים, מקבלים את הטיפול הזה. המקורות שלנו מספרים סיפורים די מדהימים על כלבים משותקים שחזרו לרוץ, על כאב כרוני שנעלם. אבל מה קורה כשטיפול כזה, שאמור לרפא, מסתבך? היום אנחנו צוללים לעומק האקופונקטורה עם ערימה של מקורות ממחקרים וטרינריים, סקירות אנטומיות והדוחות על סיבוכים. המשימה שלנו היא להבין מה באמת קורה שם, מה המדע אומר, ואיך זה מתחבר לרפואה הסינית. אנחנו ננסה להבין את האיזון העדין בין תועלת אדירה לבין סיכון, קטן ככל שיהיה. וזה בדיוק מה שמרתק כאן, המתח הזה. איך דקירה של מחט קטנטנה יכולה להפעיל כאילו תגובת שרשרת נוירולוגית שמגיעה עד למוח, ובזמנית, איך אותה פעולה בדיוק בידיים הלא נכונות יכולה לגרום לנזק. זה סיפור על דיוק אנטומי. אוקיי, אז בואי נתחיל מהיסודות. אחד הדברים שתמיד טעיתי לגביהם, מה אילו בעצם נקודות הדיקור האלה? זה משהו מיסטי, או שיש לזה בסיס פיזי? משהו שאפשר, לא יודע, לראות במיקרוסקופ? זו שאלה מצוינת, והתשובה המדעית המודרנית היא חד משמעית, לא מיסטי. המקורות שלנו, במיוחד הסקירות האנטומיות, מראות שמה שהסינים הקדימונים זיהו בניסוי וטעייה, הם בעצם צמתים אנטומיים מאוד ספציפיים. כשאנחנו בוחנים את הנקודות האלה, מה שנקרא acupoints, אנחנו מוצאים ריכוז גבוה במיוחד של צרורות עצבים, כלי דם זעירים, תאי מערכת חיסון וקצות עצב חופשיים. אז אם אני מבין נכון, אלו בעצם נקודות רגישות במיוחד ברשת החשמל של הגוף. מוקדים שבהם גירוי ממש קטן יכול לייצר תגובה גדולה. בדיוק. אפשר לחשוב על זה כמו על צומת מרכזי ברשת תקשורת. החדרת מחט דקיקה בנקודה כזו היא כמו לשלוח אות, והאות הזה מפעיל שרשרת של תגובות. קודם כל, יש תגובה מקומית, שחרור של חומרים שמרחיבים את כלי הדם, מה שמגביר את זרימת הדם לאזור. אבל החלק המעניין באמת הוא התגובה המערכתית. זאת אומרת, מה שקורה בשאר הגוף רחוק מהמחט. נכון. הגירוי העצבי הזה נוסע במעל חוט השדרה אל המוח, ושם הוא גורם לשחרור של כימיקלים רבי עוצמה. המוכרים שבהם הם האנדורפינים, שהם בעצם משככי הכאבים הטבעיים של הגוף, הם חזקים יותר ממורפים. וואו. ובנוסף, משתחררים נוירוטרנסמיטרים כמו סרוטונין, שמשפיע על מצב הרוח. זה מסביר לא רק את הקלת הכאב, אלא גם את תחושת הרוגע העמוקה. האישונוניות הזאת, שהרבה מטופלים, גם על 4, חווים בטיפול. זה מסביר למה כלבים וחתולים שלכאורה אמורים לפחד ממחטים, פשוט נרגעים ונרדמים על שולחן הטיפולים. אז בואו נדבר על היישומים. המקורות מציגים מגוון רחב של מצבים. המגוון באמת מפתיע. זה מתחיל מהתחום המובן מאליו של בעיות שריר שלד. דלקת מפרקים בכלבים מבוגרים, פריצות דיסק שגורמות לשיתוק, כאבי גב, אבל זה ממשיך לבעיות במערכת העיכול, בעיות אור, ואפילו כתמיכה בהתאוששות אחרי ניתוחים. המקורות שקיבלנו מביאים כמה סיפורי מקווה שקשה להישאר אדישים אליהם. כן, קראתי אותם. יש שם אחד שבלט במיוחד? אני מניחה שאתה מתכוון לטרוי, כלב שהיה משותק לגמרי ברגליים האחוריות. משותק לחלוטין. כלומר, אפס יכולת תנועה, גרירת רגליים, לחלוטין. אפס תחושת כאב עמוק, שזה סימן פרוגנוסטי ממש גרוע ברפואה וטרינרית. הווטרינרים שלו לא נתנו לו הרבה סיכוי, ואחרי סדרת טיפולי דיקור, הוא חזר להרגיש את הרגליים, ואז לעמוד, ללכת, ובסוף אפילו לרוץ. רגע, אני חייב לעצור כאן. איך המקורות מסבירים מעבר כזה, משיתוק מוחלט לריצה? זה נשמע כמעט כמו נס. זה לא רק שחרור כאבים, זו רגנרציה עצבית. המנגנון המדויק עדיין נחקר, אבל ההבנה היא שהדיקור במקרים כאלה לא מצמיח עצבים מחדש. הוא כאילו מאיר מסלולים עצביים רדומים. הגירוי האינטנסיבי יכול להפחית את הדלקת סביב חוט השדרה הפגוע, לשפר את זרימת הדם לאזור ולעודד מה שנקרא נוירופלסטיות. נוירופלסטיות? היכולת של המוח להתארגן מחדש? בדיוק. למצוא נתיבים חלופיים כדי לעקוף את הנזק. זה לא קורה בכל מקרה, אבל כשזה קורה, התוצאות פשוט דרמטיות. זה מדהים, הסיפורים האלה, וגם אחרים במקורות, כמו על ברוטוס, הדני הענק עם בעיות המפרקים, או אדם, הוויפ עם כאבי השרירים, זה מראה השפעה על כל הגוף, וזה גורם לי לחשוב איך גירוי בנקודה אחת יכול להשפיע על מערכות כל כך מורכבות.
אחד המקורות שלנו צולל בדיוק לזה. הוא מתמקד באזור הכי מורכב, הראש של הכלב. נכון, זו סקירה אנטומית מרתקת. היא ממפה את נקודות הדיקור בראש ואת הקשר הישיר שלהן למבנים במוח. זה מדגים בצורה מושלמת איך זה עובד. ניקח לדוגמה נקודה שנקראת GV20, או 100 הנפגשים. היא ממוקמת בדיוק על קודקוד הראש. ממש בנקודה הכי גבוהה של הגולגולת. בדיוק, וזו נחשבת לנקודת הרגעה המרכזית. כשהמטפל מחדיר שם מחט, היא מגירה ענפים של עצב העורף הגדול. האות מהעצב הזה נוסע ישירות לקליפת המוח הסומטוסנסורית, האזור שאחראי על עיבוד תחושות גופניות, והתוצאה היא אפקט מרגיע חזק מאוד. המקורות מציינים שאפילו עיסוי עדין של הנקודה הזו, יכול לגרום לכלב חרד להירגע עד כדי הירדמות. אז זה בעצם קו ישיר למרכז השלווה של המוח? זה מסביר הרבה. ויש עוד נקודה מפורסמת, ממש מתחת לאף. כן, זו נקודה GV26, והיא סיפור אחר לגמרי. היא לא מרגיעה, היא מעוררת. זו נקודת חירום, ממש נקודת הצלה. וטרינרים משתמשים בה במצבי הלם, קריסה, או כשהחיה מפסיקה לנשום. למשל, גור שזה עתה נולד ולא נושם. היא ממוקמת בפילטרום, השקע הקטן הזה בין האף לשפה. כפתור ההתעורר במוח. זה מדהים. יש עוד דוגמאות לנקודות בראש עם תפקידים כל כך ספציפיים? בהחלט, יש נקודה בשם שנז'ן, שנמצאת על גשר האף, בגבול שבין האזור החשוף לאזור השעיר. משתמשים בה כדי לעורר תיאבון בחלבים חולים או בררנים. גם היא, כמו נקודת החירום, קשורה לעצב הטריגמינלי, שלו יש קשרים ישירים לאזורים במוח, כמו ההיפותלמוס שמבסט רעב וסובה. אבל כאן זה נהיה אפילו יותר מורכב. גירוי הנקודה הזו יכול להשפיע גם על עצב הווגוס, מה שמגביר תנועתיות המעיים. אז דקירה אחת באף משפיעה על המוח כדי לעורר רעב, ובו זמנית על מערכת העיכול כדי להכין אותה לאוכל. הרמה הזאת של אינטגרציה היא כמעט בלתי נתפסת. מצד אחד יש לנו כאן כלי עם השפעות נוירולוגיות מוכחות, שיכול לגרום לכל משותק לרוץ. זה נשמע כמעט כמו תרופת פלא. אבל אנחנו יודעים שברפואה כל פעולה פולשנית, אפילו עם מחט דקיקה, נושטת איתה סיכון. מה המקורות אומרים על הצד הזה? הם מדברים על זה בפתיחות, וזה חשוב. רוב תופעות הלוואי הן קלות וחולפות. אי נוחות קלה בזמן החדרת המחט, טיפת דם, אולי שטף דם מקומי. לפעמים החיה תהיה עייפה יותר באותו יום. יש גם תופעה מעניינת שאחד המקורות מתאר, שנקראת משבר ריפוי. זה נשמע רע. מה זה אומר? זה נשמע רע, אבל זה נחשב דווקא סימן חיובי. במקרים מסוימים, התסמינים המקוריים, למשל הצליעה או הכאב, עלולים להחמיר באופן זמני, למשך 24 עד 48 שעות אחרי הטיפול הראשון. ההבזה היא שזה סימן שהגוף התעורר והתחיל תהליך ריפוי אינטנסיבי, מה שיכול לגרום להחמרה זמנית לפני שיפור גדול. מעניין. זה קצת כמו כאבי שרירים יום אחרי אימון קשה. זה לא נעים, אבל זה אומר שעבדת נכון. אבל בואי נדבר על הסיכונים הרציניים יותר. המקורות מציינים סיבוך אחד, נדיר מאוד אבל חמור. נכון. הסיכון המשמעותי ביותר למרות נדירותו הקיצונית, הוא מה שנקרא חזה אוויר יטרוגני. במילים פשוטות, קריסת ריאה שנגרמה מהטיפול הרפואי. ויש לנו כאן דוח מקרה מבני אדם שמנתח בדיוק את זה. זה הופך את הסיכון התיאורטי למשהו מאוד מוחשי. הדוח הזה הוא שיעור חשוב באנטומיה ובזהירות. הוא מתאר 2 מקרים של מטופלים שפיתחו קוצר נשימה וכאבים בחזה אחרי טיפול דיקור לכאבי כתפיים וצוואר. ובשני המקרים ההבחנה הייתה חזה אוויר. נקודת המפתח המשותפת לשניהם היא שהדיקור בוצע בנקודה בשם GB21, שנמצאת בשריר הטרפז בין הצוואר לכתף. נקודה שרבים מאיתנו מקבלים בה עיסוי כשהשרירים דפוסים. מה הבעיה איתה? באזור הזה יכול להיות קטן באופן מפחיד, במיוחד אצל אנשים רזים. אצל נשים, המרחק הממוצע הוא בין 12 ל-20 מילימטר בלבד. רגע, 12 מילימטרים. זה בקושי סנטימטר וקצת. זה מרווח טעות זעיר, זה אומר שמחט שהוחדרה עמוק מדי או בזווית לא נכונה, יכולה בקלות לנקב את הריאה. בדיוק. וזו הבעיה עם ספרי לימוד מסורתיים שלפעמים נותנים הוראות כלליות, כמו לדקור לעומק של צאן אחד, מבלי לקחת בחשבון הבדלים אנטומיים עצומים בין אדם לאדם, או בין כלב קטן לגדול. אוקיי, זה בהחלט מפחיד, אבל צריך לשים את זה בפרופורציה. כמה נפוץ הסיבוך הזה באמת? זו נקודה קריטית. המקורות מדגישים שזה סיבוך נדיר ביותר.
הערכות נעות סביב 0.001%. מחקר ענק מטיואן שסקר מיליוני טיפולים, מצא שכיחות של 0.87 מקרים למיליון טיפולים. זה כמעט כלום. אבל, וזה אבל חשוב, מבין כל הסיבוכים החמורים שכן מדווחים בספרות, זהו השכיח ביותר. אז המסר כאן הוא לא שהדיקור מסוכן, אלא שבאזורים אנטומיים מסוימים הוא דורך מיומנות וידע יוצאי דופן. מה כל זה אומר עבור מי ששוקל טיפול כזה לחיית המחמד שלו? זה אומר שהשאלה החשובה ביותר היא לא האם דיקור עובד, אלא מי המטפל. זה מדגיש בצורה הכי ברורה את החשיבות הקריטית של בחירת איש מקצוע מוסמך, שעבר הכשרה והסמכה מסודרת בדיקור, למשל מטעם ארגון בינלאומי כמו IVACE, מחזיק בידע אנטומי מעמיק של בעלי חיים. הוא מכיר את אזורי הסכנה האלה, כמו האזור שמעל הריאות או ליד הכליות. ומה הוא עושה אחרת באזורים האלה? הוא יודע איך לדקר אותם בבטחה, למשל בזווית אלחסונית ולא ישרה, או לעומק רדוד מאוד. במקרים מסוימים הוא אולי יבחר לא לדקר שם בכלל ולהשתמש בחלופות. אפשר לדקר נקודות מרוחקות, או להשתמש בכוסות רוח, או אפילו להזריק כמות זעירה של נוזל סטרילי לנקודה. הנקודה המרכזית היא שהסיכון כמעט תמיד נובע מטכניקה לקויה של אדם לא מיומן, לא מהטיפול עצמו. אז לסיכום, מה שלמדנו מהמקורות היום הוא שהאקופונקטורה היא ממש לא קסם, אלא כלי טיפולי מבוסס נוירומדע. ראינו איך היא יכולה להפעיל מסלולים ספציפיים במוח כדי להרגיע, לעורר תיאבון, או אפילו לעזור לגוף להתגבר על שיתוק. אבל ראינו גם את הצד השני. בעוד שהטיפול בטוח ברוב המכריע של המקרים, הסיכון הקטן, אך הממשי, לנזק חמור כמו קריסת ריאה, מדגיש את הנקודה המכרעת ביותר בכל הסיפור הזה. והמסקנה הזאת היא שהבטיחות והיעילות של הדיקור לא נמצאות במחטים עצמן, הן נמצאות בידע ובמיומנות של הידיים שמחזיקות אותן. ההבדל בין מגע מרפא לדקירה מזיקה הוא בסופו של דבר הבנה אנטומית מעמיקה. ואולי מחשבה לסיום. המקורות הראו לנו שגירוי נקודות מסוימות משפיע על תפקודים מוחיים מורכבים כמו הכרה ותיאבון. כיום המחקר ממשיך למפות את הקשרים האלה בכלים מודרניים כמו FMRI. וזה מעלה שאלה מסקרנת. האם ייתכן שבעתיד הדיקור לא ישמש רק לטיפול בכאב, אלא גם לוויסות מדויק וממוקד של תפקודים קוגניטיביים גבוהים יותר, כמו מצב רוח, זיכרון או יכולת למידה? אז העתיד הוא לא רק שיכוך כאב, אלא אולי שיפור תפקודים. זו בהחלט שאלה פתוחה ומסקרנת.